מתחילים היום, אנחנו זה משחקים חדש. אנחנו והיום עושים אנחנו אתגר. משחקים מפת באטל אני רויאל, אסביר אני לכם את וחבר האתגר שלי אחד על בהמשך, אחד אוקיי? עושים אתגר. אז זה בינתיים אנחנו מחכים עד שניכנס. ואני אסביר לכם את האתגר בלובי. כן, רגע, ניכנס. המסך המלא, ניכנס. בזמן הזה אני עכשיו אתחיל להסביר לכם. שניכנס ללובי, ואז נתחיל משחק. אוקיי, הבטחתי לכם שאני אסביר לכם את זה בלובי. אנחנו עושים אחד על אחד בבאטל רויאל. מי ששם הכי הרבה קילים, שקילים זה אומר הורג הכי הרבה דמויות. מי ששם אפס קילים, זה. אני וחבר שלי עושים ככה. במצב גרוע. משחקים בבאטל רויאל. מי ששם הכי הרבה קילים במשחק אנחנו לא אחד, אוכלים. כאילו אנחנו מנצח. המפסיד הולך לאכול משהו רגיל, אבל אתם לא רוצים לראות את זה. אנחנו נראה לכם אני את זה בשור, אראה לכם בינתיים את זה תזמינו לכם בשור. נשים לייק וסאב. אנחנו זה רוצים שתי בערוץ סאבים שלי. ואנחנו עושים לכם את זה, מראים לכם. תגובה שלו, ואתה ותקול. משחק. בשור. בינתיים זה הזדמנות שלכם לשים לייק. מי שאוהב את המשחק הזה שישים לייק. הצוות הזה של המדבר. יאללה, עכשיו הוא נוחית. בהצלחה לי. תרד לתעלה הזאת. אני אוהב לרדת לשם, שלא רואים אף אחד. שאין פה אף אחד תמיד. אז אתה יכול לקחת את הכל, ואז בסוף אתה יכול כבר, אני לא מתקפר, מבטיח לכם, אני לא מתקפר. לוקח התיבות פה הכל, ואף אחד לא בא אליך, ואז אתה מתחיל לרסס. זה לא זז לי. רגע, אני אעלה לקחת את התיבה. לא מצליח לעלות, הנה. מי שחושב שאני נוב, שירשום למטה בתגובות. מי שחושב שאני טוב, שירשום שלא ירשום כלום. יש עצים חדש, זה קקטוס, אני לא נוגע בהם. עץ חדש כזה, קקטוס כזה. כי זה מוריד, אוי לא, 10 מהחיים. 10. In there. לא, אני לא רוצה, אני רוצה לקחת אותו. ממש כמו פורטנייט, מבטיח. רק יותר מהר משחק יותר כאילו זריז כזה מדהים. כל מיני... הוא מתקרב אליי, אני לא הולך אליו, אני מבורך. אני מנסה לא להתקפר, אני לא מוצא אף אחד. הנה אחד, 3. אז אני לא, יש להם ריב. אז אם אני אתערב אני יכול למות סתם. מישהו ירה בי. מי זה? די כבר, מי זה? מי הוא? אני אריד לו את החיים, מבטיח. איפה הוא? ברח. נו מה עכשיו? איזה פחדן. מבטיח. אם אתה רואה את הסרטון שלי, מבטיח, הוא פחדן רצח. הנה הוא, לא, זה לא הוא, זהו. טוב שלי, סליחה, אתה לא פחדן. אני נגדו. עוד קיל אחד, ושמתי קיל אחד, אבל ניצחתי, מה זה אומר? זה אומר לך תורו. טוב, עכשיו תורי. אני אשחק שוב. יש לי פה סרטון. בינתיים תתנו אולי כנסה. לא, תצא מהסרטון, אתה יכול לתת מהסרטון ולהיכנס לי. זה סתם לוקח זמן, לא. הנה. טוב, עכשיו אני מתחיל משחק.
כולם תכתבו איזה תוכן אתם רוצים שיהיה בערוץ. דעתי אין לי תפסיד. והמפסיד אנחנו מראים לכם את זה בשורט, אם אנחנו מגיעים לשתי סבבים, לא, הוא לא מקבל כלום. תאמיני לי, בבקשה, הוא תמיד עשה לי רק סבל בחיים. אם אני מנצח, לפחות לנצח אותו ולעשות לו סבל, אוקיי? מתי שמגיעים ל10 מנויים, אנחנו הולכים, כאילו, אנחנו הולכים להראות את עצמנו. יצא לך את העולם המדבר. אני נחת מי אתם רואים? פה בחללית. חללית שהתרסקה. נראה לי היא מוציאה עשן, אה? לא, היא לא מוציאה. הבנתי למה יש פה שוטרים, הם קשורים לחללית. בטח הם באו לעצור אותה. אתה יודע שאתה יכול לראות במשאית והיא מתפוצצת איתך. כן. זה רושם לך כאילו... כמה מעט. אבל למה אתה מתקרב אליי ישר? למה? אתה יודע שתמיד אחרי תמיד. אם תמיד כאילו. אז אני לא ימות. יואו, אמן. לא. אם תמיד זה אומר שאנחנו עושים שיעור שוויון. שימו עוד משחק. אל תמלא עכשיו כי עוד מעט יחזר לך. נכון. אל תמלא עכשיו כי עוד מעט יחזר לך. תמלא ב-40-50. למה יוצא עם שכיתה תכתבים? תמלא חיים. שובר שוויון. חבר'ה, לא שובר שוויון. יודעים מה נעשה? אם אתם רוצים חלק 2, תנו סאב, לייק, שיתוף. אם אנחנו מגיעים לשתי סאבים, לא, בוא נגדיל להם 5. בוא נגדיל להם. 5, מתי שמגיעים ל5 סאבים, אנחנו עושים עוד סרטון. כן, עושים חלק 2, אז ביי. יאללה ביי.